הם המזבזן, נוחמו לבסר, הם בסר מזבזן, דזכנס מתגירת ערב שבס, עוד הזוג האנדרזך. אנדרזך, אוקיי. חזוג נשיין נזך, וסחוגרת נדים, סידור גרוי סקשי. פרוס, פייסך, פרוס פייסך מחניש דגויים, דאייב שדגיים פיינס תייג מצווס, פדגויים שייבה מצווס בננוח. פרוס, פייסך אופן נשגיים פדגויים, ועל זייך לצייס מצרים, זייז נשגיים למצרים. פרוס פן נשגיים שביעס פדגויים, זיים נשמיקה בגוין דתויר, זל בדח סיקס, דנן העקובת, יום קיפר, אינסום גזינדיק בדאייג למגעת מכיל הסבוינס, ועל זייך נשקשור צדגויים. או בסידור, אוף שבס מדרוששונה, איז לחויר דף הזן קשור צדגויים פינג פרד הידן. כי שי שסיום ממוס השם, דאייב שלו בשף נגן צבל, כולל דגויים, איז דו הפרוס מסי שגיים פדגויים. יפקר את גוי ששוב אז חייב מיסי. או בדו סעקה שוב אז מסלוז ניזת. או בדזל בקה שאיזו רוי ששון אוכת. מה זה? רוי ששון איז... וכל בו יאוי למייבו נפונו בכבני מרואים. ציזי גלייבן, ציזי גלייבן, איש עבדו סדה מציע, סדרי בשטר הזדם דו רוי ששון דגויים פינג בדיין. מזדם, אפילו דה נשום מספיין אבלת, על איזה מדם. איז דף מפשניים פרוס אפן נשגי מרשון אפה דגויים. אין שייבר מיצס בננו, יחוד גדב זה נוח המיצס, ואז דף נעות מרשון, מדרדן זה היוחד. ידו סעקה שבו דמדר שתל צח עובדים, זוג דמדר של יוסו חיין לכל גוי משפוטים בל ידועים, זוג את המשפוטים מיינט מדיועים מהמשפט, משפט ללכי ין כבדוס הרששונה, עוד ראי ושתניש מדיאג, עוד ראי ושתניש מדיאג מפדגויים, אצניש מעדכן גיוון אוף מיום הדין. פבוס, זוג דמדר שמוש, אז אוהב יעמי לך וסעות האויב, הליפובר, נעות האויב, אורות הסוינה. במחבר זנר, איזה מעדכן, אז הגייתם, אז הגייתו מהמשפט, כדאי את זה חציג ראיתם, אז היית הזוי חזם בדין. דמסויינה, איזה בחבון, איזה רם נשמעת כן, אל אוסטם גיין אין ג'וין וכילי, אינה איזה נשמע לחיץ, איזה קיק תוס פקר, דמחבר איזה מלחיץ, אין דמסויינה איזה נשמע לחיץ, או בכי עשה שיהיה ואשם ירחיח, אבל דחבר ביל איזה לדחגית ציג ראית איזה זוי חזם. דמסויינה אין תסירת המשפנים, נשמע תסירת שפינג פקרת, אקם בשניין איזה דלג דמשפט. דוסי דסיבה זוג דמדר שמשפוטים בעל ידועים, ויואי מהמשפוט אתה משמדיע עם הפדגויים, ועל אביל תכניש איזה דגילים, אביל דרג זה זנדלייג מדדין תואר, אביל דרג זה זנדלייג מדדין משפט. מדי עם בס תורס, אבל מדרש, בוס? לחשכן הונגרייטן. מדי עם בס תורס, אבל מדרש גבולת מהאמפרן, ווסישטייטין אין תואר, ורסילרן דה תואר, בחוידש השבי, באחד לחוידש, רויש חוידש תשרה, רויש אשתייט איזו היום טב, יום טריו, זיכטרן טריו, מבלוס שויפר. אין תויר אשתייט איש ווס דה יום טב מיינט. אין תויר אשתייט איש גרונש. פרבוס שתייט שאין תויר רבודוס מיינט, שפייטה אוסוף, קימט, מזוג תיידן טוב, דונשטיג למצח, להגיטיס לאוסוף, ארט מסיג ומבריך הקוידש ווס דוז ראש השונה. פרבוס דוקטר טיקי וחוידש שויפר. בקייס אל יום חגייני, אין תויר איז באוטן דה מייס פין דה יום טב. כי חויק לישראל, אז קיקטוס הזה חוק בלי טעם. או בארטינס מגלג ואין וייס פרוס, שים משפט אלה קיין כבדוס די יום הדין. או בפרוס תקן תויר שטייטס ניש, ועל דרי בשטווי, סתה דה תויר שביקסה וטונקים אין צידגוי מוחת, דה נוצרים וייסן נמח שמום פין דה תויר, דה הרבס וייסן, דה תויר שפלפי יסוידס, זו סנוח איך את מתויר שביקסה. או בדה תויר שביקסה ולי דרזון קים אין צידבל תוחת. אין דרי בשטוויל ניש, זה זו מלביסים דפר שטייט נשין תויר בקייס אל יום חגייני, זה שטייט נשארו סין תויר ווסי דה מאיס של ראש השונס. דו היום תו, א' תשרה, ווסי דה יום תו שטייט נשין תויר. פאין צי הקים משפטו אוסוף, אין אוסוף אתם סמיגה לגבים בריח הקוידש ואיזו דסיס, כי חוי כלי ישרו אלי לישנו דה מזוינה, משפט אלה קיינקו, דוס דה ים עדין, משרפ תומבונה, חיים מזוינה, או בין תויר שטייט נשארו. ידוס איזה אמור דגי, דוס אין זך ציביס נטרץ, פרוס מציגים דה מצווה פדגויים. אבל דרייב שתביני שזה מביסן, דרייב שתביני שזה מביסן, אז זה היום מדהים. אין אוי במקום צעת, תחזוג נוח אמר לפרוס מתשגדו כבר בגוין. אבל אוי במקום נשקצת, תחשב מבין שנקציב עושים את אוהב. אז נוצא הצעיר נוח אמר לך. אוקיי. אוקיי. דוסן אי מהלך בדבר המהלך זה בעצם המדרש, חוב סביסת בארבת, אז זה היסוד כאן המדרש. נוח אמר לך עם הרנגי פעם לנמר כפרפור ואוכל צריק, רואי ששונה אותן זה חיץ מיום הדין, אותן סנוח הזך. ראש השונה איז דה יום הכי מיום הדין, מזמם לך דמי ושנון, אבל ראש השונה תנוח הזאת, זה דה יום הולדת. חגיגה פי יום הולדת. וארז בשפן כבר ראש השונה. אלה וייסן, דבלתי בשפן, נאי? דבלתי בשפן חופה אלל.
רשונה סגבין יום השישי דמן שבע שחר רששונה. כי אם דחוז רששונה בעצם ביום הולדת אין זה. ביום הולדת. ממילא דפר שתי, זה היום יליטיחו, דוס רששונה דמן שגבוירן, שאל ממני כמן אלס ביתן, שבעת נוגעים נחלוסייך ומדבטן עבדגי לאיבדיס השם בעירו, דוס דגנצה קפיטל, רצפן רששונה. ממילא ידוסה גבלדגי חגיגה פן יום הולדת, אבל פרוס פדגויים הפן ישיגי מדי חגיגה, ועל נוח לא ישלניבו, יויסו משניבו, דרגוי ולבסר גבין בין הרותיש בשפן גבום, איזה לשימחו מאז יויסה, אבל העידו סימקיים לתויר המיצווה, סלסה גבלדגי שימחה. יזדו המרשו, ודמרשו זוק תזוי, ומרשו זוק נמנ... ביסילה לבשמה, יום זוג גדינגן צווי על ביור, צי נוח לא ישלניבו, יויסו משניבו, צפקרת. ביז ביידו מוידה גבין, הנוח לא ישלניבו, יויסו משניבו. זוג דמרשו, נמני וגומר מות גיצאית. פיפל מצסס סידו, פיפל מצס לא יססת. סתודו מר מצס לא יססת ומצססת. מי לקים תוס, אז דאייסיקי ניש רווחי, מכן מר דלגן, בפרדינן. דמן שזכור להפסד מלסחר. דפר איז נוח לשלניבו, יויסו משניבו. אבל זוג דרב רב שמלכה, ועכשיו שניבו, יפש שיש במעשו. אבל דרי בשתו, דח יובה שפן דמן, אותו דרגביסט, עשה לא ינצח יו, פרוס לא ינצחוס. סתודו מר הווירס ומצס. זוקטר אבל ריכטיגה ודגייסט אוף דמאסה יתקדו מר הווירס שמיצווס. אבל דגייסט אוף דמחשובה, מחשובה טויבה הקדוש ברוך מצר אפו למאסה, מחשובה הוא אין הקדוש ברוך מצר אפו למאסה. אמן שלקופ הער בתפירן צוון סקשו. את רך גיטה מחשובה, שלכתה מחשובה, דגיטה מחשובה זרכת מן, אם דשלכתה מחשובה זרכת מניש. יזכים תוס המקיק טוב דמחשובה, יסתקד אמן שקורב לסחר מלאפסד, לא נצח דגישפטיו. ילכו השם חוסד קץ שלם לישכם מעשאי, או במחשוב הוא אין הקדוש ברוך מצרף למעשה. יזנמי להסתק בסויף של דובר נוח לשניברו, או בדייסיק זוג ובמפדאין, או בבדגוי משתי תחפקרת. מחשוב וטוי ואין הקדוש ברוך מצרף למעשה, מחשוב הוא הקדוש ברוך מצרף למעשה. יזה הרגית הפדגוי הסתק נוח לשניברו, יויסו משניברו, כן הנשמח החגיגה פן יום הולדת, אבל סיבל בסר גבין בן רב נשגב בן יום. או פראיד לא נצח עבדה, מכן פראיד לא נצח עבדה. לרייב שטרל פנטקה, נגעי תרן רששונה, סלזם לכן הממזן דמייבשן, אין לכן אין הום גיטה מחשובס, אין דרייב שטרל פנטקה, כן נזן דו יום הדין, אין דרגית המזל, אז אם את גירת פרט, אקזם פריי לך צ'יבטין, או בבסים חזם פריי לך גנצן טוב, ועל דמזל, פין אגן סיור אסטולין, דסים חבין הם טוב, נזם אוב גיר אוכטן, אין פריי לך, אין לבדיק, אין איבטיס השם בירו וגילי ורודן, דרייב שטרל פנטקה, וזל יזהר לי אישי, סגוי שקוייך פעמוסן. להקציר סימטוי, יזהר לי אישי, כן עזר נפרי לך, יום תסך שייפה עם בחור בסדה, סינגזין פעמוס הנחס. אי שטרף מה לי אישי, אומי, אומי, ניו. אם יצא שם מצח טרף, מי שחיו, נרצה סרול, אין אמריקה, אם יצא שם מצח טרף. יצא שם, דיקר עזר נפרי לך. יזהר לי שטרף מה לי אישי, סגית יומטר. סגית יומטר, אה לי אישי, שקוייך. אגיד יום, אגיד יום, אגיד יום. זו גם שנוח הקלייניקאית, פעם אולי קראו, נוח הממש הקלייניקאית, בגרד פה הידן, שחיצתו לצוכן טלפון, ושורשות אופה, זו גם שנוח הקלייניקאית, זכות בו ברדת עיניהם. מרד, חופש נוסחם גירת תפילים, מרד תקי דיום השישי, דימו בכתאמפרט, רע שרד, תרד מפרע שדברישיס, רע שרד, בקשה, איימו שתית יום השישי ויחיד השמיים, איימו שתית ויחל הלקים ביום השביעי, איזה היה מחליף, בין הצרגן לגדברי, יום השישי ציום השביעי. ידרמס איזה רע ששתל צרשן סבי עצמך זל, רע שאימפרט הפצווה היפנים, וזה אין כאן עמוק כאן לערך. דמדר שדסוך שוור גבין, דמדר שדגאמפרט, אז ויחל הלקים הם אלו שנכספו גם כל צונשי, בעצם יום השישי והיחידי. ויחל הלקים ביום השביעי, שבס הדרי בשתענו אגד קו יוכל פיזנרות. לא שהם פצמא אנדרטאון, אין זכר, זה זכר מסכוי נשאי צוונגן. אבל אין תרץ בגאמפת לגבי רששונן, אין תרץ לגבי שביעס. בסינגי היש לגבי רששונן בגאמפת, אז תוך יום השישי דוסטר שתוג רששונן. אם ירד לדוח אז בית תוג איזה יום הריכתה, אית היום השישי מדיום השביעי דוסן אין טוב. אפילו זה יום השישי, או בסיס נחשב כאילו ואחד הלכים ביום השביעי ועל זה אין טוב. אם דוסס הגבל דגר רחמון אספין דחזר ודראי פשוט הרנגים בכוייך אם זה סייטל פעד החזר, צימם פגזם דדים פורשונה, מה הרסן דורשונה מתנוח הטוב,
wo es der zweite Tugisch in Diener Rath hier, die kennen Mampis an der Diener Masach Gringer. Sie rachma bach Asuda bei Eibstadt an Angelegg bei Derech Teresh Palpe, auf die Gegei Maasot, Deil Hakime Beramize, mein Ramas gen Fad Tzadikim, ich gebe in Kakoyach, al Tikri Atem, al Tikri Oizem Elo Atem, die Inif in den Zmanim, auf den Gegei Maakoyach Fad Chazal, afile Vensis Betues, afile Atem, afile Mezidin, sie kennen Ostien der Rosh Hashune, in der Rosh Hashune darf sein, afile Nerz Yisrul zwei Teg, du sie der Oime Kuinien, weil es soll sein am Tukas Adinim. Und du so mal gerät, wo es der Chore der Kashe, als sie steht, weiß von der Inif, was man gerät, von Aufstehen bei Alos, חיץ פינדם בגדיני פי מזל, ידוח פינדה הלוס עם מדן, יביא כסת שלוף למסדן. אור איזה עבד, מזוג דחה, ישתי דות עם גימור, דותו פרינג תאופה, דודין יזדהר שתדרישו. איזו מנשדה ונמיסף ביוחד, ודודין יזדהר שתדרישו. ואחוי ראה, דמלס ומסדן, דף מדוח ארשדה ונן. אז מה הייתי שם מסדן הגן סתוק? אור דמלס ויפל סדו דיני קשי דהר שתתוק, ובאנחת המגירת לדחי שאתה גפר לך, דהיקה דינם אי פצחון פינדה הלוס דהר שתדרישו. In beizem zeifne gemure as a viele mitten woch bar netz was im sadech da izrutzen aber es kikt doch der regel schon zam mit doch paar sekunde fin der netz a kapunem der sche drei shu befrat re shu ne du de in fin dinem is nich gedai dem zeiten bakushes is weil des dem zeiten bakushes setz stell dem kat regel is du schwache sekunden zu gewinnen i beit besser der bakushes wo die os was die iker dem nicht der regel schon tob dem später der sche drei shu zukt hilen sie ad bizoy khatz davon bar netz da shachris Aber der alle, der MS ist, also wir haben die gesagt, viele was dann waren jetzt, als sie mit Arminien, die Bräuber Matras Melech, die Stuka Mekatre, kämen bloß ein Schäufer da von der Missef, im Kölz in der Sach macht mir viele Beminien, nicht die da von der Missef, in anderen Sinne macht mir nicht die bloß ein Schäufer der Erste Dreischu. Da von der Schachs, da von der Schachs ist ein Pingenik. Aber der Schäufer bloß, wenn man dort eigentlich zuhunde Melchume, ist man, macht mir nicht zu machen der Erste Dreischu. Aber wenn ich sage, ist der Erste Dreischu, ist Mama, ist die Nekasche, in später wird schon geringer, in der zweiten Tag noch geringer, ist ein gewaltiger Koech von der Chazal der Eifschatz zu geben der Chochme. Und das ist bei diesem der Koech von Oisif Moishe am Echad mit Date, das ist das Sot von Teure Schwappe, wo sie geht nicht offiziell, das ist der Rutsen Hashem, aber sie geht bei der Deile Chakim und Beremise, der Eifschatz geht ein Wink von den Zadikim, das ist ein Verstehen, wo sie bei ihm ist der Rutsen Hashem. Du sagst, sie darf dann offiziell, du sagst, sie ihm offiziell. בעצם, את החוכם שמות של דמנט פינדים, זה דוח דמחלויקס בין סי ניברו אוילום, אבל דמחלויקס זה בין סי גמי ניברו אוילום דמץ, אבל בין סי ניברו אוילום ידי יורף אין דוסנאי, דוס זכר עשי תשרה. החוידה שזה לוחם, דוס האנדר הזך, אבל דפריאס אוילום עושות מדי גנצה ולתניש מדי אידן דווקא, דוס זכר עשי תשרה. סוב הגרזוג בין שבי הסוחת, סמחלויקס זה סגמי גוף סיבן צזיין סיבן, אז דו שזה קבול לסתור הדמוס, וקבול לסתור העם, היא זכר הסיבובסי. זה נוח פשיט, אני זכן צירדן, וזה זכן זה נשתפייץ, וכנור דמן על אין קלייניקאית, וזה מרביס לי אינטרסנט, זה עושה צירדן כדי, חורים אין הקידה, וזה פיר זה קורץ וגזוקת, השבי יסימר את הסנט ורשונה, אבל רשונה זה על אז גשמיס, דוקטר עלי כחרוף, עלי כחרוף, הכוי לצ'רוף, הכוי לצ'רוף, הגשב טובך, זה צדיק עם זה גם מיכל גודראי בשלטית. Aber wie es retten für Rochnis, für die Teure, das ist der Jömerdin für die Teure, ist davon erwartet, dass auch mehr Maschkir sind, bei den Zadikim, das ist gemein die Iker. Aber der Emes ist, Lille dem Istafine, ich weiß, wie Rapiris nimmt es. Das ist, wie es ist ein Jömerdin auf Teure, das ist auch Chidisch für die spätere Zadikim, das ist auch kein Mekor in Chazal. Aber es ist schon, ist mir nachher dann auf Rochnis sochert, und so ist es für Ramban, für Teus, für Chili, aber es befeiert ist dann auf Rochnis, in Fadene Schumes, auf jene Welt, in Schumes auf Devel, auf Rochnis, auch auf Gashmis, weil das ist auch heilig in der Sache. Aber warte mir dann auf Rochni ist auch, dass ich mir verkehrt, dass ich mir stammt, ich habe es mir dann. Hast du gepeilt, dass ich mir nicht sagen, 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 aber wenn ich mir nicht verpuscht, der Mensch ist warte, dass ich mir nicht sagen, dass ich mir nicht sagen, dass ich mir verkehrt. Aber du hast auch Sachen zu reden in der Minion, wo du sie nicht auf jetzt, drei, vier, elf, ich habe dich mit einer Kleinigkeit, ich habe den Klosmer gerufen, wenn du auf Samedrisch, hat die Jeden gefragt, dem Eiwischen, wieso ich dich mit Schiebe? Hat sie drei, vier, geämpft, zwei Psyken, Jan, Hashem, wie im Zuru, in Schule Fido min Achor. Der Pshat ist, am Mund war sicher, als sicher eine Sion, das ist wie die Hand, wo es bei so ein Suchter, uchalti bei euch erläut. Leider, ho ich gess nicht, ich will noch weiteres, ich will nicht, dass ich kein Schivetin, elf mal, dass ich kein Schivetin. Ich da jetzt, dass ich noch Tfile, Jamcha Hashem bei ihm zu, Tfile bei es zur der Reise, es beten reib ich da, als Schivein der Hashem, mit euch auf eine Schivu, er reib ich da, am mit kein Schivetin. Er reib ich da, machen die andere Pusik, Schule Fido min Achor. Er reib ich da, geben die Lechtigkeit, das Herz im Schivetin, wo das der Ohr, wo der Schäufer bringt, der Opa ist Sohres von Schiven,
in drei Stunden Tag und so ich sagen welche Schuhe kennen mir Kabel sind da auf und Schiebe was habt mir aufzukommen für Schuhe im so Tag gehen und Schiebe hin in der Zeug und Taxi wachsen und Toy und Heim Toy mit Schuhe mit David und Kennel ist dann noch geht bei die Kinder im Zeug sind sagen Schiebe Taxi wachsen und Toy und die Tür geht.